ערב טוב לכם ושלום רב, אנחנו ערב עד 5 דקות ל-6, מיד נהיה עם כל כותרות היום הזה, אבל עוד קודם, תמונת היום שלנו, ראש הממשלה נתניהו מזרז את הכלכלה ברמלה, הנה. איזה פיתה יש לך? יש לי פיתה טובה. יש תנור, יש לך? יש תנור, יש. שים לי פיתה, יש תנור. קצת צ'יפס. ראש הממשלה גם במסעדות שומרים על מרחק. צריך לשבור. כל מקום. קצת חורי. קצת חורי. קצת כזה? גם כזה, כן. שים צ'יפס, זה הכי טוב. זה בדיוק. תודה לך. לא, אין דבר. אני לא יוצא מכאן, אין דבר. ביבי, ימותו כל השמאלנים! השמאלנים, מה נהיה כביבי? כל השמאל מת! כן, כן, כך ברמלה, ערב, הנה מתחילים. שלום לכם, שוב ושלום למיכאל שמש איתנו כאן כדיינו הפוליטי. טוב, הוא לא בא לאכול פלאפל, נכון, ברמלה נתניהו, בוא נגיד את זה, כן? לך תדע, כבר אי אפשר לדעת מה העיקר ומה התפל, אבל חייבים לומר מילה על התמונות האלה שראינו עכשיו, אורי. בשורה התחתונה זה נראה כמו קמפיין בחירות. זאת אומרת, אם מישהו מופיע כאן, אולי מישהו שלא בקיא בעניינים של מה שקורה כאן, זה נראה כמו עיצומו של קמפיין הבחירות. ראש הממשלה לא בכל יום בוחר לאכול פלאפל, וגם רואים את הקהל שמגיע לשם, ואת קריאות העידוד, נכון. ואת כל הדברים האלה, אז ואת נראה המוות לשמאלנים, שזה לא היה בסרטון שהוציאה לשכת ראש הממשלה, אלא כתוספת מאוחר יותר. אפשר להבין גם למה זה לא היה בסרטון של ראש הממשלה. התמונה שנתניהו מוציא כאן היום היא תמונה מעניינת. בשבוע יחסית מוצלח, שיש אפילו סקרים שכבר מראים על איזושהי התאוששות של הליכוד, אולי בשל המענקים שנכנסים לחשבונות בנק של אזרחים, דברים מהסוג הזה, מצב הרוח חולה, ראש הממשלה מרשה לעצמו להיפתח קצת, הוא יוצא, מקבל את התמונות האלה, ומעביר כנראה איזשהו מסר לבני גנץ, אם אתה רוצה לצאת לבחירות, אני מוכן, הנה אני כבר מתחיל לעבוד. אבל הוא בא לכאן, הנה, אחרי ביקור במשלט, נכון, בפיקוד העורף, שם הוא רואה את אנשי המילואים, בעניין של החקירות של כל נושא הקורונה, ובמקביל, נכון, שר הבריאות נמצא בוולפסון בכלל, ומדבר על הסגר. נכון, נכון. אז בואו נשמע רגע את שר הבריאות, אחר כך נמשיך, הנה. אנחנו ניפטר מכל מיני שרידים, אתם תסלחו לי על הביטוי, אבל אין חצי בהיריון. היו מחשבות ללכת על סגר בסופי השבוע, נשארו מזה כמה שרידים כמו מגבלות על המסחר, אנחנו ניפטר מזה, אין בזה שום צורך, אין שום הוכחה שזה עוזר למישהו, ולדעתי, חוץ מלהפריע לציבור, זה לא עושה כלום. כן, ואחר כך ברמלה עושה נתניהו סוג של, נכון, סוג של מסיבת עיתונאים, אי אפשר לקרוא לזה אחרת, הוא מרבה לעשות את זה לאחרונה, עונה לשאלות. נכון, שם ראש הממשלה מתייחס לכמה נושאים, בוא נראה קטע אחד שבחרנו משם. אלה הפגנות פוליטיות, הפגנות שמאל, זה ברור לגמרי, הן מתודלקות על ידי ארגוני שמאל, לצערי בגיבוי גדול של התקשורת. יש גם תופעות מוזרות שם, מעבר לצד הפוליטי, באמת, וההסתה הבלתי פוסקת נגדי, נגד רעייתי, נגד משפחתי, אפילו בקריאות ישירות לרצח שבקושי מדווחות אם בכלל. אני חושב שזה דבר פוליטי שיש בה גם תופעות, תופעות הזויות שאני חושב שלזה התכוון הבן שלי. כן, אז התייחסות לבנו יאיר נתניהו כמובן. נכון, כן. שאמר אתמול שהמפגינים, חלקם חייזרים, ושהוא וראש הממשלה נהנים לצפות בהפגנות האלה. צריך לומר, הפוליטיקה מגיעה כפי שראינו גם לשם, גם לביקור הזה שאמור לעסוק בקורונה. בסופו של דבר, ראש הממשלה מתנהל באווירה של בחירות, וכפי שציינו בתחילת האייטם הזה, השבוע הזה הוא כנראה איזשהו שבוע מכונן מבחינת נתניהו בהחלטה שהוא צריך לקבל בנוגע לתקציב, ועל זה צריך לומר שעוד יום עובר על הקואליציה הזאת, ואין באופק איזשהו פתרון למשבר, למשבר התקציב. והחרדים, המפלגות החרדיות, מתחילים לאבד את הסבלנות. הם כרגע מעבירים איזשהו מסר מאיים, גם כלפי נתניהו וגם כלפי גנץ, אבל המסר המאיים הוא בעיקר כלפי נתניהו. אם אתה תכשיל
את העברת התקציב, אנחנו לא נהיה חלק מהגוש שלך, אתה תפסיד אותנו, אנחנו כבר לא נהיה הבלוק הטבעי שאתה דואג להתפאר בו מעל כל במה. לא בטוח עד כמה האיום הזה הוא ממשי וכמה הוא מחזיק, אבל זה מעיד בהחלט על האווירה, והחרדים קיבלו איזושהי החלטה, דרך אגב מגבוה, מהרבנים שלהם, מהאנשים שעומדים מאחורי הנציגים בכנסת, שאומרת, תעשו הכל, שלא יהיה בחירות. תלחמו על זה שיהיה תקציב, הם אומרים עולם התורה קורס, יש הרבה מאוד סיבות, הם עושים הכל כדי שיהיה תקציב, בינתיים נתניהו עושה הכל כדי שזה לא יקרה, ואנחנו רואים הוא כבר מכין את השטח. ובדיוק בעניין הזה, מיכאל, נדבר עם חבר הכנסת אורי מקלב, שהוא גם סגן שר התחבורה. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. אז מה בעצם העמדה שלכם? תקציב חד-שנתי או דו-שנתי? בעד מה אתם? העמדה שלנו תקציב חד-שנתי, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה מעשית. ואנחנו נלך עם זה עם נתניהו, אנחנו נתמוך בו בכל מה שהוא צריך להגיע לתקציב חד-שנתי. למה? אבל למה חד-שנתי? מכיוון שמקצועי זה טוב, זה נכון לעשות את זה, זה מהיר יותר. לעת הזו שאנחנו נמצאים כבר באוגוסט, צריך לגמור עם תקציב שיהיה לשנת 2020, הרבה הרבה דברים לא נעשים במדינה, וחלק מהאזרח, בפגיעה באזרחים, בגלל שאין תקציב. אבל אדוני יודע שיש לו מעט מומחים שאומרים להפך. תקציב דו-שנתי הוא הפתרון הנכון. אני חושב שהדעה המכרעת ביותר שזה תקציב חד-שנתי. אבל בכל אופן אלה שהופיעו בכנסת, אני לא מכיר את כל המומחים, אבל המומחים שמופיעים בכנסת, המומחים שאנחנו גם מחויבים להם, הם נמצאים אצלנו באוצר ומלווים אותנו, הם כולם, כדעה מקצועית, תקציב חד-שנתי. אבל הוויכוח, השאלה אם זה באמת השאלה, ויכוח מקצועי, או שאלה שיש משהו שמסתתר מאחורי זה. וזאת בעצם הוויכוח, אנחנו יכולים להגיד את זה על השולחן. בכחול לבן לא מתפשרים על זה, בגלל שהם חושבים שיש בזה משהו אחר, כוונות אחרות. ואכן אנחנו גם אומרים שאנחנו נלך עם התקציב חד-שנתי עד שהוא יהיה עם בחירות או לא בחירות. תקציב חד-שנתי או לא חד-שנתי לא יכול להביא לידי בחירות. זה כבר מחיר מאוד מאוד יקר. יש בדרך הזה בין תקציב חד-שנתי לבחירות, יש הרבה מה לעשות. משתי המפלגות, גם בליכוד וגם מכחול לבן. אנחנו נכנסים לעניין הזה, אנחנו מבקשים, אנחנו גם נפעל הרבה יותר ממבקשים בעניין הזה, ואנחנו גם הודענו, ואנחנו נודיע את זה, שאנחנו לא ניתן יד בשביל התקציב חד-שנתי ללכת לבחירות. מה זאת אומרת נפעל לצורך העניין הזה הרבה יותר? כך אתה אמרת לפני רגע. במידה שנתניהו מתעקש על חד-שנתי, מה עושים? אני לא יודע, אם מישהו מתעקש וראש הממשלה מתעקש, אני לא יודע לפעול בעניין הזה. אבל אני רוצה לקוות שאין מישהו היום במדינה, אפילו אחד, שקיבל החלטה שצריך ושיש לו השפעה ויש לו, הוא יכול להכריע, שאנחנו הולכים לבחירות. אני מקווה שאין דבר כזה. כל זמן שהוויכוח הוא עדיין מקצועי, אפשר להגיע לפשרות. אם הוויכוח היא על מקצועיות חד-שנתי או דו-שנתי, אפשר להגיע גם עם ויתורים משני הצדדים. אבל אם ההחלטה היא על תקציב חד-שנתי, ובעצם ההחלטה, המשמעות, ההחלטה ללכת לבחירות, אני לא יכול להשפיע בזה, אף אחד לא יכול להשפיע, זה יכול להיות גם החלטה של מישהו אחד שיכול להכריע. אבל לבקש ממני שאני אשותף לזה, לא. לא רק שלא שותף, אני גם אעשה הכל כדי שזה לא יהיה. מעבר לזה שאני גם חושב, אתה תעשה הכל עד כדי איבוד התמיכה האוטומטית בנתניהו, במה שהייתה אופיינית לכל מערכות הבחירות האחרונות? אנחנו, זה לא תמיכה אוטומטית, אפשר להגיד את זה. אנחנו כל אחד מפלגה בפני עצמה. גם כל מפלגה יש לה גם התנהלות פנימית. אנחנו יודעים שאנחנו הלכנו דרך של הקמת קואליציה, של דרך של לפעול עכשיו על משבר הקורונה, ובאופן כללי ללכת גם עם קואליציה עתידית. עכשיו, ברגע שאין את הדבר הזה, מישהו פועל או מישהו יעשה ולא יעשה מספיק מאמץ בעניין הזה, אנחנו נשאר בקואליציה, אבל יהיה מישהו שיפרק אותה. לכן האמירה שלנו בעניין הזה, שצריך לעשות, ולדעתנו לא נעשה עוד הכל משני הצדדים, כדי להגיע לשולחן ולהגיע, למצוא פתרונות. ויש פתרונות, אנחנו לא מדברים, זה לא חד-שנתי ודו-שנתי, הוא לא חד-שנתי. יש בדרך מה לעשות כדי להגיע להבנות. אבל ההבנות זה בסדר, השאלה היא בהיעדר הבנות, ואם בסופו של דבר הולכים לבחירות, האם בבחירות שאנחנו הולכים אליהן, אתם ממשיכים לתמוך בנתניהו כמו שהיה עד עכשיו, אם הוא מתעקש על תקציב חד-שנתי? אנחנו לא נתבקשנו בבחירות לתמוך בנתניהו באופן המעשי, זה הרי לא בחירות לראש הממשלה. זה קואליציה שאנחנו אמרנו שאנחנו הולכים ביחד, אנחנו בעתיד אנחנו הולכים ביחד, אבל כשאתה הולך לבחירות ואתה מפר את ההסכם, אתה צריך לראות מה יקרה ואיך יקרה. אנחנו לא אומרים שלא נלך איתו, אנחנו הולכים מהימין, אנחנו לא רואים את האפשרות האחרת, ולכן אנחנו הולכים. אבל מה תהיה במסגרת הזו, הקונסטלציות הפוליטיות שנעשו,
שנעשו, ההשפעה שיש למפלגה, שהיא עוגן מרכזי בכל קואליציה, יש לה השפעה כדי בתוך השיקולים האלה, אם ללכת לבחירות או לא, שאנחנו חושבים שאם העמדה תהיה נחרצת ומובנת מאוד והחלטית מאוד, וגם שהיא מתמדת בעניין הזה, אני חושב שתהיה השפעה בשיקולים. אם עליו זאת לא להשפיע, אני לא יודע מה להגיד לך. אם נלך לבחירות, אנחנו נצטרך אז לחיה ונראה מה קורה. יש לאדוני איזשהו רעיון לפשרה בעניין הזה? יש הרבה פשרות, זה לא בדרך, יש הבנות על תקציב 2021, יש אמירות שונות ואפשרויות שונות, ממשלה, יש כמה וכמה אפשרויות, אבל לא ישבו על זה עדיין באופן המעשי, יושבים או כן או לא. ולכן אנחנו נדרוש, נבקש, נדרוש ונפעל שישבו ולראות שלא נגיע למצב שהתקציב החד שנתי או הדו שנתי, הוא יביא אותנו לבחירות. אדוני, אולי שאלה או שתיים מעייני קורונה ברשותך, אז הנה משרד הבריאות מודיע שהוא מתנגד להגעה לאומן בתקופה הקרובה לקראת החגים. מה דעתכם על העניין הזה? תראה, משרד הבריאות התנגד להרבה דברים. וצריך למצוא את הדרך, בסופו של דבר, צריך לראות מה אחרים, מה ההצעות, מה המצבים שיש כדי שכן נאפשר להגיע. אני מבין שהיום הבעיה היא כבר לא כל כך גם בישראל, גם באוקראינה שהם הפכו למדינה אדומה והם לא מעוניינים. אבל אם יהיה צד אחד שמעוניין, אי אפשר למנוע ממישהו לנסוע. השאלה מה תטיל עליו כשהוא יחזור. זאת השאלה. מה תדוש... זו בדיוק השאלה, מה תטיל עליו כשהוא יחזור? פה הכוח של משרד הבריאות בעניין הזה. אז במידה שמשרד הבריאות מציג את הדברים, אז צריך לראות מה ההצגה, לא החמרה בגלל שהוא נסע, אם זה לא בגלל שהוא נסע להתפלל נסע לאומן, אלא דברים מקצועיים שיש בעקבות נסיעה כזאת. אנחנו בסופו של דבר שומעים לדרגים המקצועיים. יש דברים שאנחנו חלוקים, בכולל בתי כנסיות ועוד דוגמאות, אבל אנחנו מקפידים גם כשאנחנו לא מסכימים לכל. בסופו של דבר, הדעה המכרעת היא של הגורמים המקצועיים, ככה מורים לנו וככה אנחנו גם נוהגים. אדוני, סגן שר התחבורה, ואני רוצה לסיום לשאול אותך שאלה בעניין הילדים שנשכחים ברכב, ויש תקנות חדשות ביוזמתכם, מה הן? אנחנו מדברים על תקנות שיהיה אפשר להתקין ברכב מתקן כזה או אחר, שיתריע על שכחת רכב. הבעיה המרכזית היום שהתקינה, אין תקינה לא אירופאית ולא לא אמריקאית בעניין זה מה שידוע לנו. אנחנו עכשיו מבקשים לדעת מכל העולם אם יש תקינות ואם יש רגולציה שיכולה לעזור לנו. אנחנו מבקשים גם מיזמים וממפתחים שיתנו דברים שהם יכולות ישימים. יש היום תקן ישראלי, אולי אפילו כמעט יחיד בעולם, אבל תקן ישראלי, שהוא תקן שהיצרנים המפתחים היום אומרים שהם לא יכולים לעמוד בזה אם לא של המחיר מאוד מאוד יקר. אנחנו ננסה היום לפשר בתקן הזה, לעשות איזה רוויזיה בתקן הזה, כדי שאחרי שאנחנו גם נשמע את היצרנים מה כן, באיזה דרישות הם כן יכולים לעמוד, כדי לעמוד בתקן הישראלי, ואז אנחנו נוכל, מה שמשרד התחבורה יעשה, הוא לא מייצר התקנים כאלה. משרד התחבורה יכול היום ליצור מצב, לתקן תקנות, ולכן זה מה שאנחנו שואבים לכיוון ההתקן, למניעת שכיחת ילדים ברכב. חבר הכנסת אורי מקלב, סגן שר התחבורה, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. גם לכם. כן, כך דברי חבר הכנסת אורי מקלב, ועכשיו נחזור לענייני הקורונה, ונדבר עם שרון עידן, שנמצא באולפן בתל אביב. שלום שרון. שלום, שלום אורי. אז נדבר על ועדת הקורונה, שדנה היום בשמיים הפתוחים, דבר שכולם מייחלים לו, צריך לומר. שמע, מייחלים לו, זאת מילה חלשה, אתה יודע, בגלל שכל הזמן גם אנחנו, אורי, רואים שינויים ועוד דדליין ועוד תאריך, באמת, ויש לנו גם 200 אלף איש ברקע שעובדים בתחום הזה, וזה עוד לפני שדיברנו באמת על זה שגם אתה וגם אני רוצים לנסוע, כולנו באמת רוצים קצת לצאת מהארץ, אז יושבת היום ועדת הקורונה בעצם ומדברת על פתיחת שערי השמיים. שים לב כמה דברים מעניינים שקורים בוועדה היום. קודם כל, פותחת אותה הדוקטור יפעת שאשא ביטון, יושבת ראש הוועדה, ואומרת משפט מאוד מעניין, תכף נשמע אותו. היא אומרת, לא יכול להיות שגם בתחום הזה אנחנו נראה סוג של איפה ואיפה, ולמה היא מתכוונת? היא אומרת, לא יעלה על הדעת שאנחנו מדברים על 12 עד 14 אלף בחורי ישיבה, סטודנטים, לא משנה מה, שמגיעים לישראל עם תנאים מסוימים, קפסולות של שישה, בידוד כזה או אחר, דברים כאלה ואחרים, דברים שלך ולי אסור, או לחילופין, כאשר אנחנו מדברים על כמעט 30 אלף שמעוניינים לצאת בחגי תשרי לאוקראינה, לא יכול להיות שכאן אנחנו נתחיל לשים על כל אחד כוכבי, צריך שיהיה דין אחד זהה לכולם, יוצאים, נכנסים, תיירים, אנשי עסקים, אלה הדברים שאומרת היום בוועדה. בוא תסתכל רגע, ככה היא פתחה בעצם את הוועדה שהייתה מעניינת מאוד, הנה.
עצם העובדה שמאפשרים כניסה של 16,000 אנשים לשטח ישראל בתנאים מקלים ומוצאים את המתווה הנכון, ובמקביל גם מאפשרים יציאה של 30,000 אנשים אחרים לאומן, אני אומרת דין אחד צריך להיות לכולם. דין אחד צריך להיות לכולם, אומרת יפעת שאשא ביטון. בפועל אנחנו רואים שזה לא בדיוק מה שקורה, ולכן אנחנו רואים אורי דבר מאוד מעניין. היום פעם ראשונה, אני יכול להגיד לך, אני עוקב הרבה אחרי הוועדות האלה בתחום הזה, אמר גם נציג המלל בוועדה, שהוא סגן יושב ראש המלל בישראל, שבעצם אנחנו בקרוב נקבל בשורות טובות כהגדרתו, אנחנו קרובים לכך מאוד, ושים לב בעצם מה מתהווה או על מה מדברים. מדברים על כך ש-16 באוגוסט, כלומר עוד כשבוע וחצי שבועיים, זה המועד שבו כנראה נתב"ג יעבור איזה שהם שינויים. ייתכן שאנחנו מדברים על בדיקות מעבדה בנמל עצמו, ייתכן שאנחנו מדברים על בדיקות במקום אחר, אבל לטובת היוצאים. מה שבטוח הוא שהמלל מנהל דיונים עם לא פחות מ-10 מדינות כדי שישראלים יוכלו גם להגיע אליהן. אנחנו יודעים שחלק מאפשרות כניסה, חלק לא. אלה שלא מדברים איתן על כל מיני אופציות. אני אתן לך רק דוגמה קטנה. מעניינת, אנחנו נורא רוצים להגיע ליוון, ליוון עצמה, למיינלנד, לאתונה, לסלוניקי, כנראה לא נוכל להגיע, אבל מדברים למשל על רעיון כזה, שחלק מחברות התעופה ליוון יוכלו לטוס לאיים מסוימים, ביוון יש עשרות איים הרי, תיירותיים כאלה ואחרים, שיהיו כמעט הייתי אומר יהודיים לישראלים. הנקודה, כאשר חוזרים כמובן לארץ, אין חובת בידוד, וזאת נקודה חשובה מאוד, כלומר היא תהיה בין 0 ל-5 ימים, כאשר כשמדברים על מדינות ירוקות היא תהיה 0. כלומר, תוכל לחזור, ישר להמשיך בעבודה, הכל כרגיל. עוד מילה ברשותך על העניין של חסידי אומן. תראה, צריך לומר משהו, אוקראינה מאפשרת כבר היום כניסה של ישראלים לשטחה. זאת אומרת שאם אתה עובר היום בדיקת קורונה עצמאית וכל אחד יכול לעבור, גם אם היא קצת יקרה, ומוריד איזושהי אפליקציה שהממשלה האוקראינית מבקשת, אתה יכול להגיע היום כמעט לכל מקום שאתה רוצה באוקראינה בלי שום בעיה. מהדבר הזה מוטרדים מאוד גם במלל, אבל קודם כל במשרד הבריאות, משום שמדברים על כך שבחגי תשרי, כרגע למעשה, אם לא ישונה העניין, 30,000 איש יצאו ברכבות אוויריות וחברות התעופה, גם האוקראיניות וגם הישראליות, יירתמו לטובת הרכבת הזאת, הן כמובן רעבות למזומנים, ויהיה קשה מאוד לעצור את הדבר הזה. אומר היום נציג משרד הבריאות בוועדה דברים מאוד ברורים, לא יעלה על הדעת ש30,000 איש יהיו ברחוב וחצי באומן. הדבר הזה כמובן יגרום לבלגן גדול מאוד כאן אצלנו בארץ. בואו נראה את הדברים, ואחרי זה נגיד ככה איזה משפט לסיום על מה אולי כן צפו לנו בשבוע שבועיים הקרובים. הנה, לגבי אומן, עמדתנו המקצועית שאסור לאפשר לאירוע להתרחש, לא בגלל הטיסות הלוך, לא בגלל הטיסות חזור, אלא התכנסות של 30,000 איש על רחוב וחצי. אין שום דרך אמיתית לנהל את זה בצורה בטוחה. אני מבין שסוגיית אומן יקרה לאנשים, ואנשים מוכנים למסור את הנפש עליה, אבל זה לא יוכל לעבוד בדרך הזו. זו עמדתנו, למיטב הבנתי, זו גם עמדת ממשלת אוקראינה. אז זהו, ועמדת ממשלת אוקראינה, צריך לומר, היא כרגע לא זאת. במשפט אחד לסיכום, אורי, 16 באוגוסט, זה המועד הבא, שבו נראה שינויים בנתב"ג, איזה עדיין לא ברור. אני שוב אומר, מי שרוצה לנסוע, עדיין לחכות, כנראה שהמועד הריאלי האמיתי, חגי תשרי, אתה יודע מה? כבר מעבר לאופק. ממש כך. טוב, אני מאוד מודה לך, שרון עידן, תודה רבה על הדברים האלה. והנה אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד אחרי אני אהיה עם עדכונים, מתקיפת צהל, הלילה, יעדים בסוריה, וגם עם אחד הנערים בני הקהילה הגאה שהותקפו שלשום בנמל יפו, מדבר עם כתבנו ומספר על החוויה הקשה שעבר. מיד חוזרים. תכננו לטוס כמה חבר'ה מהצוות ביחד לאמסטרדם. קבינט מורה הערב על תגבור כוחות לקראת פעולה קרקעית. יש חרטה גם? זמן אמת, עונה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. פעם ראשונה שאני רואה מטרה אמיתית שהיא מגילוי מקם ולא מסימולציה. אני מנחה את הצוות לשגר על המטרה, אנחנו רואים אותו במסך יוצא, והדבר הראשון שאני עושה זה מתקשר למפקד אתר השיגור לוודא שיצא טיל, ומפקד אתר השיגור עונה לי בצרחה שיצא טיל. צעקה מאוד גדולה, עירות מוצלח, תחושה מטורפת כי עשינו היסטוריה. מצד שני אתה כבר מבין שתכף אתה הולך לפגוש את המטרה הבאה ואתה צריך להיות מוכן אליה. שמיים בצבע אדום, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11.
התוכנית בחסות Spray, play, jump, ride, spray, fresh, and still fresh. Rexona, הגנה בכל תנועה. יש קולגן, ויש קולגן חומצה היאלורונית של אלטמן. אלטמן, הגוף מרגיש בהבדל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! ערב ערב, הנה חזרנו. צהל תקף אתמול בסוריה, בתגובה על הנחת המטענים בגבול הצפון. נאמר שלום לכתבינו הצבאי, משה שטיימץ. טוב, תן לנו תמונת מצב ונדגיש, צהל אומר, אנחנו עשינו את זה. נכון, אורי, תראה, אנחנו שומעים גם את ראש הממשלה וגם את שר הביטחון בעצם בשבועיים, מאז החלה המתיחות הנוכחית, מאיימים כל הזמן ואומרים גם סוריה וגם לבנון ייסו באחריות לכל פעולה שתצא משטחן, דהיינו מדינת סוריה ומדינת לבנון, ואתמול בלילה, 24 שעות אחרי התקרית שעכשיו אנחנו רואים על המסך, חיל האוויר מגיב נגד מטרות של צבא סוריה ותוקף תותחי נונמם, כל מיני עמדות בבסיסים של צבא סוריה בדרום המדינה, וצהל לוקח אחריות. אנחנו מכירים את המדיניות, כשזה תקיפות תגובה על ניסיונות פיגוע, צהל לוקח עליהן אחריות. ובוא נשמע דברים שאומר גם ראש הממשלה בעניין הזה היום. אנחנו פגענו בחוליה ועכשיו פגענו גם במשלחים. אנחנו נעשה מה שאנחנו צריכים כדי להגן על עצמנו. אני מציע לכולם, לרבות חיזבאללה, לקחת את זה בחשבון. אלה לא אמירות סרק, אלא אמירות עם משקל כבד של מדינת ישראל וצהל. כדאי שיתייחסו לזה ברצינות. תמונת המצב, אורי, שאלת מקודם, אז המתיחות בגבול הצפון עדיין נשמרת, כי ההבנה בישראל שהחוליה הזאת שמבצעת שלשום, שמנסה לבצע פיגוע, היא חוליה שנשלחה על ידי איראן, אולי איזשהם מיליציות שפועלות בסוריה, ולא בטוח אפילו שחיזבאללה ידע על הניסיון הזה, ולכן ההבנה שחיזבאללה עדיין נחוש לנסות לפגוע בכוחות צהל, ולכן צהל שומר את כוחותיו הגדולים בצפון ונערך לכל אפשרות. תודה, תודה, משה. אני מאוד מודה לך. אומרי חיים כאן איתנו באולפן כדי לשמוע על מה אומרים בצד השני. בואו נתחיל עם סוריה בעקבות התקיפה. כן, אז כמו שאמר משה, אסד מכיר גם הוא את המשוואה. ברגע שיש פעולה מתוך סוריה, ישראל תוקפת בחזרה יעדים בתוך המדינה, וככה אנחנו מבינים יש באזור השעה 11, מערכות ההגנה האווירית הופעלו באזור בדרום מערב דמשק, בדרום מערב הבירה, ולמעשה אנחנו מבינים שהייתה איזושהי תקיפה שם בקונטרה. בואו נראה כיצד זה נראה בטלוויזיה הסורית, הנה. كما اعلن مصدر عسكري ان حوامات العدو الاسرائيلي شنت عدوانا بالصواريخ على بعض النقاط باتجاه القنيطره اسفر عن بعض الخسائر الماديه. כן, עכשיו במקביל לדיווח הזה, במנותק מהתגובה הישראלית הזאת אתמול בסוריה, בקונטרה, שבה לא היו נפגעים, אנחנו מבינים שבלילה בין שני לראשון, קצת אחרי ניסיון הנחת המטען הזאת באזור רמת הגולן, מיוחסת איזושהי תקיפה לישראל גם באזור מזרח סוריה, באזור אל-בוקמל, גבול סוריה-עיראק. זה מאיזשהו מקור, אנחנו מקבלים את הדיווח הזה מאיזשהו מקור אופוזיציה, שהמהימנות שלו אנחנו ככה מטילים בה. פה אנחנו חוזרים למקורות הזרים, מה שנקרא. כן, על פי מקור, על פי פרסומים זרים, כמו שאנחנו אומרים. בואו נשמע את הדיווח שלו לגבי התקיפה באל-בוקמל. 15 قتيلا على الاقل من الميليشيات المواليه لايران في قصف جوي يرجح بانه اسرائيلي استهدف فجر اليوم منطقه البوكمال. ומה שלום חיזבאללה בתוך כל הסיפור הזה? לבנון, צריך להגיד, מבחינת תקשורתית, אל מול התגובה הישראלית הזאת אתמול בסוריה, שקטה. אנחנו לא שומעים תגובות לבנוניות, במיוחד לא מחיזבאללה. בנוגע לאירוע הזה, חיזבאללה שומר על שקט, כלי התקשורת שלו שומרים על שקט. ואתה יודע, כאן היו מי שניסו לייחס את התגובה, את האירוע בין ראשון לשני בגבול, שלהגיד שזאת תגובת חיזבאללה להרג הפעיל שלה בחודש שעבר. היו שניסו לייחס את האירוע בארדוף בשבוע שעבר ולהגיד שזאת התגובה של חיזבאללה. אנחנו עדיין לא ראינו את התגובה של חיזבאללה עדיין לא קיבל איזושהי אחריות על אירוע שהוא הוציא מצידו. ואנחנו מחכים למחר, מחר בשעה 8:30, חסן נסראללה עתיד לשאת דברים. בערב אנחנו מחכים, אני מאמין גם כמו מערכת הביטחון, שיש לה את המקורות שלה גם כן, למוצא פיו של נסראללה, ואולי נצליח להבין מה יקרה בנושא. בינתיים הוא מחזיק אותנו במתיחות בצפון, נכון? לחלוטין. תודה רבה, עמרי חיים, אני מאוד מודה לך. והבוקר הוארך מעצרו של צעיר, בן 16 מלוד, החשוד בתקיפת שני צעירים מנמל יפו על רקע להט"בופובי. סרטון המתעד את התקיפה הזאת רץ בימים האחרונים ברשתות החברתיות, ומראה טוב לכתבנו דניאל אלעזר.
כן, שלום אורי. אז תכף נוכל באמת לראות את הסרטון הקשה הזה. מקרה שאירע ביום שבת בנמל יפו. למה זה רק עכשיו עולה? אז צריך להגיד, זמן קצר אחרי שהסרטון הזה מופץ, הייתה איזושהי מחלוקת. האם באמת התקיפה הקשה הזו התרחשה באמת על רקע להטפופובי? בסרטון מופיעים שני צעירים כבני 20, ואנחנו יכולים לראות איך צעירים אחרים פשוט תוקפים אותם באגרסיביות, נותנים להם סתירות, כפות, מנסים ממש להקות אותם בכל חלקי גופם. ומי שאנחנו רואים בסרטון, ותכף נדבר אליו, מי שהציל אותם, אפשר לומר, בגופו הוא בעל הספינה אבנרי, שממש סייע להם. אבל עכשיו למעשה היום האירוע הזה מקבל איזושהי תפנית. אתמול למעשה, אחרי שהמשטרה עוצרת את אחד החשודים בן 16, ובאמת אומרת שמבחינתה האירוע האלימות הזה קורה על רקע להטפופובי, על זה שמדובר בשני חבר'ה שכלפי, לפחות כלפי חוץ, כפי שהם היו לבושים, הם לא הסתירו את עצם מאותם משתייכים לקהילת הלהט"ב, ואותם חשודים, אחד מהם כאמור נעצר, פשוט תוקף אותם על הרקע הזה, פוצע אותם באמת בצורה מאוד קשה. ובאמת אריה אבנרי בא לספינה סבבה 5, שהוא זה שלמעשה קיבל את אותם חבר'ה שהם כנראה היו שם באיזשהו שייט לפני כן, אפילו שייט משותף, ככה אנחנו מבינים. פשוט כאן, אחרי שיש שם מאות אנשים מסביב, אף אחד פשוט לא מסייע לצעירים, לא עושה כלום, לא נוקף אצבע, והוא היחיד שפשוט אפשר לראות זורק את אחד מהתוקפים למים, לאחר מכן כן, מגיע לתוקף אחר ופשוט מנסה להתעמת איתו, להרחיק אותו, כשכל האחרים, כנראה אנשים מהמגזר הערבי, עומדים ומסתכלים מהצד ולא מנסים לסייע להם. תמונות בהחלט קשות, קשות מאוד. אנחנו משוחחים היום עם אחד הצעירים שנמצא כאן, שאפשר לראות בסרטון, שנמצא במצב נפשי מאוד קשה, שאומר לנו, הם תקפו אותנו רק בגלל שאנחנו הומואים, הם ידעו את זה מלכתחילה מראש, הם התחילו לירוק עלינו מבלי שעשינו שום דבר, לא התגרנו בהם, לא יצרנו איזשהו אקט שיכל להם לגרום בצורה הזאת, ולכן הם הגיבו בצורה הזאת. מצד שני, אנחנו מבינים מהחשוד במעשה, בגרסתו במשטרה, שהוא מבחינתו אומר, אני הייתי איתם בשייט באותו זמן קצר לפני כן, ככה שאם הייתי שונא אותם בכלל לא הייתי עולה על הספינה. אבל בוא נשמע מה אמר לנו אחד הצעירים שהותקפו ואת הדברים שהוא סיפר לנו. פה אני לא יכול לראות, לא יכול לנשום, אז אני נכנסתי, פותחתי לצעק על חבר שלי שיביא לי מים. כי נכנסתי מאוד, לא יכול לראות, לא יכול לפתוח את העיניים. אז הוא לקח אותי איפה שראית בסרטון, שם יש מים, ואז פתאום קצה לעוד פעם, לא יודע, כמות של דברים. ואז יכול לתת להם כיסאות, יש מי שקפץ לתת לי מכות עול, כאילו הם רצו לזרוק אותי במים, הבנת? כן. רצו להרוג אותי, להירק. לירוק עליכם? כן. ובלי שדיברתם איתם לפני כן שום דבר? לא, רק בגלל שאני לובש קצר וזה, כאילו ידוע שאני הומו. כן, אומר העדות המלאה היום בחדשות הערב. פרשת אונס בת ה-12 בירושלים, הפרקליטות מתכוונת להגיש כתבי אישום נגד 4 נערים. כתבנו סולימן מסועדה, חשד הוא שהמעשים החמורים נמשכו מספר חודשים. כן, אורי, קודם כל בואו נזכיר לצופים על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על פרשה שחשפה המשטרה בתחילת השבוע. 5 חשודים בני 13 עד 17 ביצעו שורה של עבירות מין בקטינה בת 12 באזור דרום ירושלים. החשד הוא שאחד המכרים שלה סרסר בה עם שאר החשודים, והם קיימו התנגדות. או תקפו אותה מינית, יש גם חשד באונס. היום המשטרה אורי מגישה הצהרת תובע נגד 4 מהחשודים לקראת כתב אישום שתגיש הפרקליטות. מחר תגיש המשטרה הצהרת תובע נוספת נגד החשוד הצעיר ביותר בן 13. נזכיר אורי שאותם חשודים קטינים מאזור ירושלים, מדרום העיר,
חשודים שהם ביצעו בעבירות מין. הם אפילו תיעדו את מה שהם עשו בסלולר, במכשירי הסלולר שלהם, ושמרו על הסרטונים האלה. אנחנו עדיין לא יודעים אם הם הופצו ברשת או לא. מטבע הדברים, אורי, אנחנו לא יכולים לפרט יותר מדי על הפרשה הזאת, כי מדובר בקטינים. הדיונים מתקיימים בבית משפט השלום בדלתיים סגורות, אבל בקרוב נוכל לתת עוד יותר פרטים, כאמור, אחרי שהפרקליטות תגיש את כתבי האישום, וזה יקרה ממש בקרוב. אני מאוד מודה לך, סולימן, על הדברים האלה. ועכשיו למחאת עולם התרבות והאירועים, הענף שמפרנס עשרות, אולי מאות אלפים של בני אדם בישראל, והוא נמצא בכיפאון עמוק מאז פרוץ המגפה, ורשב דורשים מהממשלה לאשר מתווה מיידי לחזרה לעבודה. אנחנו, אחת המתכוננות שם לחדש ביתר סט את המחאה, נמצאת איתנו הערב לינדה אביטן. שלום לינדה, בעלת חברת הגברה ותאורה ומראשי המחאה, צריך לומר. ואני רוצה לשאול אותך כך, יש מתווה כלכלי, נכון, הוא כבר קיים, אבל משום מה אף אחד לא מיישם אותו. קודם כל אנחנו מחכים ליישום שלו. המתווה הכלכלי כרגע נמצא בטיפול, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שלא יהיו תקלות ושאנשים יקבלו את הכסף, כי אנחנו, הסיסמה שלנו הייתה זה כסף בכיסים בלי תכסיסים. כרגע אנחנו באנו לעורר את התודעה בנוגע לכל עניין החזרה שלנו לעבודה, כי נראה לי שמשהו הזוי קורה פה ושוכחים אותנו מאחור ביג טיים. עכשיו, ממש לפני השידור, שמעתי שאפילו את הטיסות רוצים להחזיר ב-16 לאוגוסט, ואיתנו לא מדברים בכלל. ואנחנו כאן כדי להגיד לממשלת ישראל ולפרופסור גמזו, שכבר היו לו את ימי החסד שלו, הוא כבר שבועיים בתפקיד, הוא כבר היה אמור לבוא ולדבר איתנו לגבי מתווה חזרה לעבודה. אנחנו הפסקנו לשתוק, האומנים הפסיקו לשתוק, ואנחנו כאן לזעוק את עניין החלם שלא נותן לנו לחזור לעבודה. תראי, הטענה, לפחות טענת הנגד אומרת, התקהלות היא זאת שמביאה להידבקות, ובמקרה שלכם, בגלל המתווה הזה, קשה ליישם את מה שצריך ליישם. אז איך אתה מסביר, אורי, את חופי הים המפוצצים, את הקניונים, את השווקים, את איקאה, את כל המקומות בעצם, ואת ההפגנות? אתה יודע שמאז שהחלו ההפגנות, אני יכולה לספר אולי 200 אלף איש שהיו בתוך ההפגנות האלה בסך הכל, וזאת לא הייתה מדגרת קורונה בכלל. אז על אחת כמה וכמה, אם אנחנו, שזה המקצוע שלנו, אנחנו יודעים להפיק אירועים, ואנחנו יודעים לעמוד בכללים ובאחריות, אנחנו לא נסכן לרגע את הקהל שלנו. רק צריך לדבר איתנו, ורק צריך לעשות מתווה ראוי, לידה, ולא מביש של 20 איש. ספרי קצת על העסק שלך, על איך הוא מתנהל העסק, או מה קורה לו כשהוא לא מתנהל, ועל העובדים, הלא מעט עובדים שנמצאים תחת סמכותך. אנחנו לא עובדים כבר 5.5 חודשים. המחסן 1,000 מטר סגור עם סורג ובריח, עם כל הציוד שבתוכו שמעלה אבק. זה מאוד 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 קשה. אנחנו על סף קריסה, זה לא צחוק. יש לנו עובדים שאומנם יצאו לחל"ת, אבל יש לנו עוד כ-40-50 עצמאים שעובדים איתנו באופן קבוע, שאין להם... אין להם אפילו לקנות לחם הביתה. זה ברמות שאנחנו כרגע עסוקים כל היום בחלוקות של סלי מזון, תווי קנייה, כל הדבר הנוראי הזה, שלמה אנחנו צריכים להגיע לשם? אפשר לסדר את הדבר הזה, אפשר לעשות מתווה ראוי שיחזיר אותנו לעבודה, ואנחנו באמת לא צריכים אז טובות מאף אחד. תגידי, מה אומר השר הממונה על הדברים האלה שאת אומרת? יש שר ממונה שבציר פעם אחר פעם, שהוא מעוניין לעזור לכם, רוצה לעזור לכם. כן, שר התרבות, נפגשנו איתו הרבה מאוד פעמים, יש לנו אליו דלת פתוחה, אבל לצערי שום דבר לא מתקדם. יש לנו מתווה מוכן, שאושר אפילו, מתווה על ידו,
שהיה מתווה של פתיחת האירועים ל-14 ליוני, וזה עדיין מונח על השולחן, אבל לא קורה עם זה שום דבר. ברגעים אלה, דרך אגב, מתקיימת ישיבה בין משרד התרבות למשרד הבריאות, ואני ממש ממש מקווה בשבילם שהם ייצאו עם תובנות להחזרת הענף שלנו לפעילות. לפעילות, נכון, הדרגתית, אחראית, אבל לאיזושהי פעילות. לא ייתכן שאנחנו עלומים, שאנחנו שקופים, ואף אחד לא חושב אפילו לדבר על החזרת המופעים לתודעה. לינדה אביטן, נקווה לטוב, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה לכם. ועכשיו להתעללות בגנים, האם אפשר להגביר את הפיקוח שלא בעזרת מצלמות האבטחה? נערים ונערות בתיכון חשבו על פתרון יצירתי, ואחד מהם הוא אילן אהרונוב, תלמיד כיתה י"ב, חניך בעמותת יוניסטרים. שלום אילן. היי, מה קורה, אורי? בסדר גמור, בסדר גמור. לפני שנתיים, נכון, התחלתם לעלות את העניין הזה. היית בסך הכל בכיתה י', למה חשבתם על הכיוון הזה? ככה, אנחנו, חוץ מהרעיון הזה, חשבנו על עוד יותר מ-200 רעיונות, שבעצם אמרנו, מה הבעיות שיש לחברה הישראלית, מה הבעיות שיש למדינה כיום, והגענו למסקנה שאחת הבעיות הכי חמורות שיש, זה התעללות נגד ילדים וקשישים, ובעצם בעקבות כל המקרים שקורים היום, ואחד המקרים הוא המקרה של יסמין לדוגמה, שכולנו יודעים מה קרה עם הגננת ששמה עליה מזרן וישבה עליה, והדבר הזה פשוט היה חורה ללב שלנו, וידענו שאנחנו פה כדי לשנות את זה, וידענו שזה הזמן שלנו לעשות את זה, ובעזרת יוניסטרים, אני לא ציינתי, אני חניך בעמותת יוניסטרים, בעצם יצרנו איזשהו צמיד שלדעתי הוא מדהים, ובאמת ביחד עם הצמיד הזה ואיתנו ושיתוף הפעולה של החברה נוכל בעצם למנוע ולמגיר את כל התופעה הזאת. אז תסביר רגע את הפעולה של הצמיד הזה, אנחנו רואים אותו בתמונה, יש לו גם שלושה חיישנים, נכון? נכון. והוא עושה מה? תסביר. אז בעצם הצמיד הזה מורכב בשלושה חיישנים, מצלמה ומיקרופון. אז הצמיד הזה יהיה על היד, בעצם על היד של הקשיש או הפעוט, ובזמן אמת, בדרך אפליקציה, הוא ישדר לאפוטרופוס שלו, במקרה של הפעוט זה ההורה שלו, במקרה של הקשיש זה ככל הנראה הילד שלו, בעצם הוא ישדר את המידע בזמן אמת, הוא ישדר באמצעות שלושה חיישנים את כל מדדי הגוף של הקשיש או הפעוט, ובזמן אמת בלייב הוא יפתח מצלמה, במקרה שמדדי הגוף משתנים לרעה או לטובה אפילו, הוא יפתח מצלמה ויאפשר לאפוטרופוס לראות ולשתות בכל המצב. תגיד, איפה עומד הפיתוח שלכם נכון לעכשיו? ראינו עכשיו את הדגם, אבל כן. איפה זה עומד? אז כרגע אנחנו כבר בשלבים סופיים לאפטיפוס, חסר לנו רק כסף כדי לפתח אותו ולשלם למתכנתים שאנחנו רוצים. כמו שאנחנו רואים בעצם במצג שיש לכם, לצמיד יש מצלמה שאותה אנחנו רואים עם זווית רחבה ולוחות סולאריים. כרגע כל הדבר הזה בשלבים סופיים, הדבר הכי שנותר לנו זה לפתח אותו ולקשר אותו לאפליקציה, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות בשנה. מאיפה אתם מנסים להשיג את הכסף? איך? אנחנו עושים גיוסי הון, בעצם גם בעזרת העמותה וגם בעזרת העיר שלנו. קובעים פגישות עם משקיעים, משקיעים פונים אלינו, בעיקר בזכות החשיפה שיוניסטרים והעיר שלנו עושה לנו. לדוגמה, הייתה לנו פגישה עם ראש העיר, שהוא תרם לנו 25,000 שקלים. בוועדות שיוניסטרים עושה לנו ומקשרת אותנו לכל עולם העסקים, שזה החברות הכי גדולות בשוק, כמו מייקרוסופט, אלצ'ולר שחם ועוד חברות כאלה ואחרות, בעצם הם מנסים לגייס לנו כמה שיותר כסף לפיתוח. תגיד, מה? כמה יעלה הצמיד הזה? בסופו של הערכה, אני יודע שאין לכם... כן, אז אנחנו כרגע בהערכה מאוד כללית, שאנחנו רוצים להנגיש את הצמיד הזה לכל השוק. בעצם כל הורה, גם אם הוא מרוויח משכורת מינימום וגם אם משכורת רבה, אנחנו מרבית כאילו, רוצים שהצמיד הזה יעלה בין 500 ל-700 שקלים, אם קונים אותו, ובעצם גם באמצעות השכרה, להזכיר את הצמיד הזה לתקופת זמן, כי בכל זאת הילד או הקשיש הם לא ישתמשו בצמיד הזה ליותר מדי זמן, כי אנחנו מקווים שישתמשו בזה הרבה, אבל נכון לעכשיו אנחנו מנסים לעשות את זה באמצעות השכרה, באמצעות חברה חיצונית, וככה זה יהיה במחיר הזול ביותר לצרכן. טוב, אילן, תגיד, כבר סיימת תיכון? לא, אני עכשיו עולה לכיתה י"ב. עולה לי"ב. אוקיי, לא יאומן, לשמור אותך מדבר, לראות מה אתה עושה, ועולה לי"ב. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה. בהצלחה. רגע, רק אני חייב לציין משהו, שבזמן שאנחנו מחפשים משקיעים, באמת חשוב לציין את זה שאנחנו צריכים משקיעים. אנחנו עכשיו מתכוננים ליזם השנה, שבכלל זה תחרות, באמת תחרות, אוקיי. היא גדולה, ואנחנו רק מחפשים את המשקיעים ואת האנשים שיבואו ויעזרו לנו.
מכל מקום, יזם השנה זה תחרות שהיה לנו אלפי משקיעים שפשוט באו ונתנו ותרמו לנו הרבה. כן. וכאילו, עכשיו זה הזמן שלנו לפתח את זה. הבנתי, אם תצליחו ביזם השנה יהיה כסף, הבנתי אותך. אני מאוד מודה לך, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. והנה אנחנו יוצאים להפסקה נוספת, אחרונה, ואחריה מה גרם למלך ספרד לשעבר להודיע שהוא עוזב את ארצו. וגם, ט"ו באב כמובן, באחוזת משעת בבאר שבע, חוגגים אהבה רבת שנים, ואיך אפשר בימי קורונה בכל זאת לזכות באהבה, אהבה נחשפת. תחזית ומיד חוזרים. התחזית בחסות. זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. כן, גם בשיחת טלפון. סטאר שבע, רק כ-10 אגורות ללילה. שעון עם סטאר. התחזית בחסות. זכותי, מה שמגיע בלי להגיע. כן, גם בשיחת וידאו מהבית. סטאר שבע, רק כ-10 אגורות ללילה. שעון עם סטאר. אני כבר נרשמתי לפסיכומטרי. תכננו לטוס כמה חבר'ה מהצוות ביחד לאמסטרדם. צוות זה דבר קדוש. אנחנו רוצים כל הזמן להיות אחד בחברת השני. קבינט מורה הערב על תגבור כוחות לקראת פעולה קרקעית. אנחנו אומרים לעצמנו, זה לא הזמן הנכון להשתחרר. זה הגדרה חדשה למונח פחד. היינו צעירים חסרי מודעות למה זה באמת לחימה. יש חרטה גם? זמן אמת, עונה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. Spray, play, jump, ride, spray, fresh and still fresh. רקסונה, הגנה בכל תנועה. Out, in, invoice for you. חשבונית דיגיטלית מתקדמת. אז תתקדמו. Invoice for you. הודעה חשובה לסובלים מכאבים. B-Cure Laser. יעיל בהפחתת כאבים בלי לצאת מהבית. הזכויות שלכם בעבודה נפגעו בגלל הקורונה? כוכבית 2383, ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. אני אישית התפקתי 340 אנשים אתמול. והכי מבאס שאתה עובד עובד, מצליח להדביק מישהו, ומה בסוף? אין תסמינים. אין תסמינים. זהו זה. חמישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אני רוצה שאלירן יפרס כעברייה נמלט. הוא החלף היחידי שיש לנו בתיק הזה. בוא נעלים אותך עד שירגע הלחץ, בוא תעלה. מנייק, יש סדרות שאי אפשר לעצור. ראשון, 9:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. ערב ערב, הנה חזרנו לסיבוב, סיבוב יומי, צריך לומר ברחבי הגלובוס. שלום ליואב זהבי, כתב חדשות החוץ. שלום, אורי. טוב, מתחילים עם מלך ספרד, נכון? חואן קרלוס? מלך ספרד לשעבר. לשעבר, כן, נכון. האבא של המלך הנוכחי. כן. אוקיי. בוא נספר מה קרה לו רק. המלך חואן קרלוס אורי אומר שהוא עזב את המדינה, עזב את ספרד ברקע חקירה של פרשת שחיתות שנפתחה נגדו לפני כחודש, בחודש יוני האחרון. זו לא חקירה בעצם, זו בדיקה שפתח בית המשפט העליון בספרד. המלך למעשה חשוד, חשוד כמובן בקרב הציבור, כן, לשמועות שמסתובבות עליו הרבה מאוד שנים, שהוא לקח חלק בפרשה מאוד נרחבת וקיבל לידיו סכום של 100 מיליון דולר ממקבילו הסעודי, מלך סעודיה המנוח, המלך עבדאללה. הוא תפר למעשה, כך טוענים, הוא תפר מכרז לבנייה של רכבת מיוחדת
מהירה בסעודיה. המכרז הזה עבר בסופו של דבר לחברה ספרדית. את סכומי השוחד האלה לכאורה הוא העביר לקרנות שמושבם בשוויץ, שם הוא הלבין את הכספים. חלק מהכספים האלה הועברו לאשתו. הציבור הספרדי ידע מהפרשות האלה הרבה מאוד שנים. בסופו של דבר המלך מחליט לעזוב את ספרד השבוע, והוא רומז אולי למעשה שיש דברים בגו, למרות שמעולם הוא לא התייחס בפומבי להאשמות האלה שהותחו בו. והאזרחים הספרדים חלוקים בדעתם, האם המלך היה צריך להישאר בספרד ולהתייצב בפני בית המשפט אולי בהמשך, להוכיח אולי את צדקתו, או שמה נכון שהוא עזב את המדינה אחרי כל הדברים הטובים שאומרים חלק מהאזרחים שהוא עשה למען המדינה הזאת, העביר אותם מהתקופה של הדיקטטורה של פרנסיסקו פרנקו לתקופה הדמוקרטית הנוכחית. הנה נשמע את הדברים של האזרחים שם. Y la ha hecho que la pague y que se quede. No tiene que irse. Pues nos parece fatal porque resulta que ha sido una persona que ha hecho muchísimo por España, con sus sombras y sus luces, lógicamente, pero ha hecho más beneficio que perjuicio. כן, צריך לומר, מלך מאוד מאוד אהוב בתקופה ההיא, כמו שאמרת, איש דחף את ספרד לדמוקרטיה אחרי פרנקו. אני הייתי שם במונדיאל 82, הוא היה נערץ, לא פחות מזה. וגם היום, כפי שאתה רואה, חלק מהאוכלוסייה מעריצה אותו. נעבור בזריזות לארצות הברית, שם הנשיא טראמפ מתראיין בשבוע שעבר. הרעיון הזה מפורסם הלילה לאתר האמריקני אקסיוס, והוא מספק שלל פנינים. אולי מה שבלט שם ביותר, הכותרות שיוצאות מהרעיון הזה, נוגעות לוויכוח שהוא ניהל עם המראיין שלו, הכתב הפוליטי של אקסיוס, בנוגע לדרך שבה סופרים את מספר המתים האמריקנים. האם ארצות הברית נמצאת במצב טוב ביחס לעולם, כפי שטוען טראמפ, או במצב גרוע מאוד, כפי שטוענים מנגד? השאלה היא איך לספור את המתים, על זה ניטש הוויכוח. האם המתים ביחס לאוכלוסייה הכללית מקורונה, או המתים ביחס למספר הנדבקים? בוא נראה את הדברים המאוד מעניינים שהיו שם. We're lower than the world. Lower than the world? We're lower than Europe. In what? In what? Take a look. Right here. Here's case death. Oh, you're doing death as a proportion of cases. I'm talking about death as a proportion of population. That's where the US is really bad. Well, you can't do that. You have Why to go, can't I do that? You have to go by where, look, here is the United States. You have to go by the cases. Why not as a proportion when of population? When we have somebody, what it says is when you have somebody that yeah. has, it, where there's a case, oh, okay. the people that live sure. from oh. those cases. It's surely a relevant statistic to say if the US has X population and X percentage of death of that population no, versus South Korea. No, because you have to go by the cases. Well, look at South Korea, for example. 51 million population, 300 deaths. כן, לא יומן הוויכוח הזה, כן? עוד מעט בחירות, דרכי ההתמודדות של טראמפ עם הקורונה, אולי אחד המפתחות הבולטים ביותר, בדרך אולי לכהונה נוספת בבית הלבן, או שמה זה יהיה ג'ו ביידן, נראה בחודש נובמבר. נעבור בזריזות לאוקיינוס השקט, אזור מיקרונזיה. אורי, בוא תראה את התמונות, ממש חילוץ מהסרטים. צוות של שלושה מלאכים נתקע על אי בודד לאחר שעזה לו הדלק. הוא יצא להפלגה של כמה עשרות קילומטרים. הדלק עזה להם, אגנו באי הבודד הזה וכתבו פשוט SOS, קריאת ההצלה הבינלאומית. במשך שלושה ימים חיפשו אחריהם צוותים מאוסטרליה ומארצות הברית, ובסופו של דבר איתרו אותם בזכות הכתובת הזאת. השלושה חולצו במצב טוב והובאו לאזור מבטחים. הכל בזכות ה-SOS, ממש כמו אבודים, כמו הסדרה אבודים שראינו לפני כמה שנים, שהייתה ככה מאוד מאוד פופולרית. הם עשו את זה במציאות, הם חולצו, מצבם תקין, כן, הנה חילוץ מהסרטים שם באוקיינוס השקט. תודה, תודה יואב, אני מודה לך, תודה, תודה רבה. תודה. וערב חג אהבה, ט"ו באב, אם עדיין לא קניתם מתנה, טוב, אז זה הזמן, נשארו עוד בערך כמה שעות, אני יודע. מי שאינם צריכים עוד להוכיח את האהבה במתנות, הם הזוגות הנשואים שחיים יחד באחוזת משען באר שבע. אתמול הם זכו לצ'ופר של הנהלת קניון מול שבע, שהעניקה להם ארוחה משותפת, חגגו איתם את החג. אתי ועידו ריינס חוגגים את חג האהבה יחד כבר יותר מ-36 שנים. שלום לכם. שלום אורי. שלום לך. אז בואו נתחיל עם החוויה שהייתה לכם אתמול. שתפו אותנו, ספרו קצת על זה. קודם כל נכנסנו, הנראות זה משהו יוצא מהכלל. משהו יפהפה. והאוכל היה נהדר. איזה מקום מהמם.
אני אמשיך ללכת לשם. תגידו, זה אחרי פרק זמן שלא יכולתם לצאת מבית האבות, נכון? די הרבה זמן לא יכולנו לצאת, איזה חודשיים, שמרו עלינו, שמרו מכל משמר, שלא נדבק, והצוות פה נפלא, ואני מרוצה גם במשען. ספרי קצת על מה קרה במשען, או מה קורה במשען בימים האלה. אני מניח שעדיין הדאגה גדולה וגם השמירה עליכם, נכון? הדאגה פחות גדולה, אני סומכת עליהם, אני סומכת פה על הצוות, הם שומרים עלינו. אנחנו במעקב, בודקים אותנו, וזהו. אין לי שום פחד. היינו חודשיים בהסגר, זה היה קשה, זה לא היה קל, אבל הבנו שזה דאגה לדיירים. תגידו, אתם פוגשים את המשפחה בימים לא האלה? לא פוגשים את המשפחה, אבל יש טלפונים, אפשר לדבר. ואני הייתי אופטימית דווקא, וגם לא פחדתי. אני מניח שהאירוע אתמול הזכיר לכם לא מעט אירועים דומים, בימים אחרים טובים יותר מבחינת התקופה של המדינה, בלי קורונה. שתפו אותנו בזה. בהחלט. קודם כל, אני אוהבת לשבת במסעדות, ואתמול המסעדה הייתה נהדרת. אני מזמן לא אכלתי במסעדה כל כך טובה. וזה במול שבע, כן? ואני מזמן לא הייתי במסעדה כל כך טובה. מאוד נהניתי. והיה לי כיף אתמול. הרי גם הערב זה ט"ו באב, נכון? אתם חוגגים גם הערב הזה? פה בפנים פחות, אבל יכול להיות שאני אלך, אני אצא קצת, אולי, אם ייתנו לי. אם לא, אני אשאר פה. טוב, אפשר גם לחגוג עם מישהו שנמצא שם יחד איתכם במקום, כן. נכון? אני מניח שיש הרבה זוגות יחד איתכם. אנחנו חוגגים קומה-קומה, אבל מרוחקים אחד מהשני, קיבלנו פה הוראות לשבת 2 מטר, במרחק של 2 מטר. אחד מהשני. טוב, אז עידו ואתי, תשמרו על עצמכם, תודה שדיברתם איתנו, והרבה הרבה נחת. תודה רבה, אורי. תודה רבה, ותזכיר שאני מאוד מרוצה במשען. מאוד כיף לי. שמח לשמוע, תודה רבה. בבקשה. אם אני יכול להגיד משהו על האוכל אתמול, אני מאוד אוהב אוכל איטליאנו, אתמול זה היה סופר. יופי. ממש. שמח לשמוע. בתיאבון. תודה רבה רבה לכם. תודה. כן, עכשיו נאמר שלום ללי תום דותן, דייטולוגית ומגשרת. נמצאת איתנו. שלום, שלום. שלום, שלום. וואו, איזה אופטימיות. תגידי, דייטולוגית זה אמיתי או זה הומור? לא, לא, זה מומחית לדייטים. בחייך. דייט ולוגיה, זה תורת הדייטים. הבנתי. אין חובת דייט היום בערב, נכון? זה לא משהו שהוא, יש חובה כזאת לעשות אותו. עקרונית זה המצווה של החג, זה חג הרווקים והרווקות, בניגוד למה שאין נהוג לחשוב שמדובר בחג הזוגות, לא, שהזוגות יישארו בבית. זה חג הרווקים והרווקות. המטרה של החג היה שאנשים השתדחו, בנות ישראל היו יוצאות לחולל להן בפרדס, ורווקים ורווקות, ורווקים, גברים רווקים, היו באים ומנסים לתפוס אותן. כן, אז תגידי, בעניין של המשפחה, או המשפחולוגיה, כן, בחג הזה, את אומרת, זה שולי לעומת חגם של הרווקים והרווקות. זה חגם של הרווקים והרווקות. לרווקים והרווקות יש כל כך מעט. אל תיקחו גם את זה מאיתנו. כאילו, גם ככה נותנים לזוגות נשואים כל כך הרבה יותר. זה חגם של הרווקים והרווקות. לא דובים לבני או בנות זוג, לא שוקולדים, לא לבבות, לא חגיגות במסעדה, לכל מיני זוגות, רווקים ורווקות. נכון שזה סוג של קרב נגד הבדידות החג הזה? זה לא סוג של קרב נגד הבדידות. מה שעשו, גם בעבר, זה לא תמיד היה קל למצוא זוגיות. זה שעשו יום, וחבל שדווקא עכשיו, כשאנחנו סובלים מכל כך הרבה רווקות מאוחרת, לא באמת חוגגים את החג הזה כמו שהוא, אלא דרדרו אותו לאיזה באמת דובי עם לב ושוקולד, לעזור לאנשים, זה לא פשוט. תדע לך שעד לפני 100 שנה זה בכלל לא היה תפקיד שלנו למצוא לעצמנו זוגיות. זה היה מישהי שהיא שדכנית,
או ההורים שלנו, וזה היה התפקיד שלהם, למצוא לנו אהבה. הרבה הרבה יותר מסובך למצוא היום אהבה מאשר פעם. לכן יש הרבה הרבה יותר רווקים ורווקות כיום ממה שהיה אי פעם. אנחנו הדור הכי רווק, ושלא לדבר על הגרושים והגרושות של הפרק ב', כי 50% מהניסויים מסתיימים בגירושים. אז גם הם חוזרים בחזרה לסבב של פנויים פנויות. כן, אז מה שאת אומרת, יש לנו הרבה עבודה היום בערב, לסדר את כל מה שאמרת עכשיו, נכון? המון, המון. טוב, בסוף זה חג של מוכרים כאן המון מוצרים, כמו שכבר אמרת כמובן, רווקים, רווקות תעשייה די גדולה. זהו, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה לך. חג שמח, כן? חג שמח. אוקיי. אז זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו אראל סגל וקלמן ליבסקין, ב-6:40, משחקי הכיס עם ליאל קייזר היום. להתראות, תודה רבה.